שלום לכם, חדשות הלילה, תכף אנחנו נסכם לכם את כל אירועי היום הזה עם מבט קדימה לסיפורים של מחר, אבל לפני הכל כרגיל אנחנו מיישרים קו עם הכותרות המרכזיות בערוצים השונים. רועי שרון, הכתב הצבאי שלנו, דיווח שלמתיחות הביטחונית יש כבר היבטים מוחשיים. צה"ל מבטל חופשות לחיילים מחשש להסלמה ביום האדמה. מדובר בחטיבת גבעתי ויחידות נוספות שתוכננו לצאת לחופשה בפסח. היחידות צפויות לתגבר כוחות בעוטף עזה וביהודה ושומרון. ההחלטה הסופית בעניין תתקבל רק בשבוע הבא. בחדשות 2, דנה וייס פרסמה כי ראש הממשלה נתניהו צפוי להיחקר גם בחשד לשיבוש החקירה בתיק בזק. על פי החשד, עד המדינה ניר חפץ שהעיד כי פעל להעלים ראיות ולהשמין מסרונים שהחליף עם בני הזוג אלוביץ', לא פעל על דעת עצמו, אלא בהנחיית ראש הממשלה ואולי גם ראייתו. לשכת נתניהו מכחישה את הטענות ששיבש את החקירה. עדיין בחדשות 2, אדווה דדון פרסמה שערב מינויו ליועץ המשפטי לממשלה נפגש אביחי מנדלבליט עם מקורבו של ראש הממשלה נתניהו נתן אשל, אחרי שפרש מלשכת ראש הממשלה על רקע הצילום המיני. על פי הדיווח, הפגישה הייתה מעין אודישן ליועץ המיועד. אשל ומנדלבליט אמרו בתגובה שהם לא זוכרים את הפגישה הזאת. במשרד המשפטים אמרו שמנדלבליט לא הבטיח דבר לאיש טרם המינוי שלו. מה אצלנו? הנה בואו נתחיל. חדשות הלילה. חילופי מהלומות בין ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן לבין שגריר ארצות הברית בישראל דיוויד פרידמן. ابن الكلب يبنون في ارضهم وهو مستوطن. פיגוע דקירה בירושלים. עדיאל קולמן שנרצח אמש בעיר העתיקה ובא למנוחות. כמה פעמים אמרתי לו אולי זה קצת מסוכן, והוא אמר לא, אני הולך, אני לא מפחד. מיד פרטים על חקירת האירוע שקרובה לסיום. כתב אישום נגד עובד הקונסוליה הצרפתית. ניצל אישורי מעבר והבריח עשרות כלי נשק מעזה לגדה. תאונה ראשונה של רכב אוטונומי. Tempe, Arizona police, they're investigating a deadly crash involving a self-driving Uber vehicle. אובר משה את פעילותה בתחום. וגם כמה אתם הייתם משלמים על פיסת נייר. קורות החיים של סטיב ג'ובס, מייסד אפל, נמכרו בסכום אסטרונומי. טוב, ואת הלילה הזה אנחנו פותחים בחילופי המעלומות בין ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן לבין שגריר ארצות הברית בישראל דיוויד פרידמן. הערב אבו מאזן תוקף בחריפות את השגריר פרידמן. זאת בתגובה לביקורת שהעביר מוקדם יותר היום על כך שהרשות הפלסטינית לא גינתה את אירועי הטרור של הימים האחרונים. דיוויד פרידמן קאל הון הם יבנון פי ארדיהם אבן אל-כלב יבנון פי ארדיהם وهو مستوطن وعائلته مستوطنة وسفير أمريكا في تل أبيب ماذا ننتظر منه؟ כן, אז לפני זמן קצר מגיב השגריר פרידמן בפומבי על המתקפה של אבו מאזן על בימת אירוע הפתיחה של הפורום הגלובלי למלחמה באנטישמיות בירושלים. אבו מאזן chose to respond while Ambassador Lauder was speaking. I had a chance to see his response on my iPhone. His response was to refer to me as a son of a dog. Anti-Semitism or political discourse? Not for me to judge. I leave that all up to you. ראש הממשלה נתניהו הגיב גם הוא לדברי אבו מאזן וכתב, ההשתלחות של אבו מאזן בשגריר ארצות הברית דיוויד פרידמן אומרת הכל. פעם ראשונה מזה עשרות שנים שהממשל האמריקני הפסיק לפנק את מנהיגי הפלסטינים, והוא אומר להם עד כאן. כנראה שהאלה מן האמת גורם להם לאבד את העשתונות. מלבד המתקפה של אבו מאזן על פרידמן, יושב ראש הרשות הפלסטינית תוקף הערב בפתח שיבת ההנהגה גם את חמאס. כעת אנחנו אומרים לילה טוב לכתבנו גל ברגר, ראש תחום הפלסטינים. גל, הפיוס הפנים פלסטיני מעולם לא נראה יותר רחוק, אפשר לומר. כן, לילה טוב רינת. הפיוס הזה בין פתח לחמאס תקוע כבר תקופה ארוכה. הוא קיבל מכה אנושה, הייתי אומר, גם אחרי הניסיון ההתנגשות ברמי חמדלה וראש המודיעין הפלסטיני מג'ד פארג', והערב אבו מאזן בפתח ישיבת ההנהגה שהוא מזמן אליו ללשכתו ברמלה, הייתי אומר, עושה כמעט קבורת חמור למה שנותר ממאמץ הפיוס הזה, כיוון שאבו מאזן, כפי שהרבה זמן לא ראינו אותו, יוצא במתקפה פרועה
כנגד חמאס ברצועה. קודם כל הוא מטיל עליהם את האחריות, אפילו את האשמה לניסיון ההתנגשות. הוא אומר, אתם אחראים לזה, אתם אשמים, אשמים בניסיון ההתנגשות הכושל הזה ברמי חמדלה, אתם ולא אחר, כלומר חמאס. תחשבו, אומר, והכל מועבר כמובן במצלמות בשידור חי, תחשבו מה היה קורה אילו ניסיון ההתנגשות הזה היה מצליח. הייתה פורצת מלחמת אזרחים ברצועת עזה. ומזכיר אבו מאזן, הנה אנחנו, הרמאללה, הרשות הפלסטינית, הפתח, הלכנו איתם למאמץ, לניסיון נוסף של פיוס, והנה מה שאנחנו מקבלים בתגובה. ניסיון התנגשות בראש הממשלה הפלסטיני, זה לא יכול לעבור בשקט, אומר אבו מאזן, והוא מוסיף שבכוונתו לנקוט סנקציות נוספות, צעדי ענישה נוספים נגד חמאס ברצועת עזה. וחמאס כמובן מקשיב לדברים האלה, שומע אותם בקפידה, ואני חושב שזה מאוד מאוד מלחיץ גורמים שונים בחמאס בערב הזה, כיוון שהם יודעים שבסופו של דבר, אם אבו מאזן יגביר את השליטה וילחץ עליהם חזק יותר ברצועת עזה, בסוף האוכלוסייה בעזה תבוא בטענות למי? לאבו מאזן? יכול להיות, אבל בעיקר היא תבוא בטענות למי ששולט ברצועת עזה, וזה חמאס. וכפי שאנחנו מכירים את חמאס מן העבר, לא רק חמאס, גם ארגוני טרור אחרים כמו חיזבאללה בלבנון ששולטים בטריטוריה, כאשר הם נפתחת עליהם אש פנימית, הם מחפשים את הדרך איך להפנות את האש הזאת לחזיתות אחרות, מה שנקרא לייצא את המשבר החוצה. ואני חושב שגם בישראל בהקשר הזה ראו את הדברים היום של אבו מאזן. אני בטוח שלא מעט גורמים במערכת הביטחון כאן אצלנו מוטרדים מאוד מהמסרים שהשמיע אבו מאזן הערב ברמאללה. בהחלט, תודה רבה גל ברגר, ורק נזכיר שחמאס ממש בדקות האחרונות מגנים את הדברים, את דבריו של אבו מאזן. מכאן אנחנו ממשיכים לחקירת פיגוע הדקירה בירושלים, חקירה שקרובה לסיום. לפי החקירה הזאת מדובר במפגע בודד שפעל על דעת עצמו, זאת למרות שארגון חמאס הגדיר אותו בן החמאס. הכוננות המשטרתית הגבוהה נשמרת בעיר העתיקה, והמשטרה מקיימת כל העת הערכות מצב בהן היא דנה בהתראות הביטחוניות הנוגעות לאזור. מועצת הכפר אקרבה, שממנה יצא המחבל, פרסמה מודעת אבל בה הם מברכים את מעשיו. המחבל, כפי שאתם רואים, מוגדר שם השהיד הגיבור אשר הרווה בדמו הטהור את אדמת ירושלים. עדיאל קולמן, שמת הלילה מפצעיו בבית החולים לאחר שנדקר בידי המחבל בעיר העתיקה בירושלים, הובא למנוחות ביישוב כוכב שחר בבנימין. אתה מוקף אור וקדושה. סוף סוף יהיה לך זמן ללמוד בנחת. עדיאל נרצח כשהיה בדרכו מהחפירות הארכיאולוגיות בעיר דוד, שם הוא עבד, לרכבת הקלה בשער שכם, דרך רחוב הגיא שברובע המוסלמי. כאלף בני אדם ליוו את עדיאל וניסו לעטוף את אלמנתו הילד ואת ארבעת ילדיהם. אני חששתי, כמה פעמים אמרתי לו אולי זה קצת מסוכן, והוא אמר לא, אני הולך, אני לא מפחד, אני מסתכל סביבי. ולצד הכאב הרב בהלוויה, בלט הרצון לבחור בחיים. אחותו של עדיאל אמורה להתחתן בעוד חודש ביום העצמאות. הנה הכלה שלנו. מירם פרץ, תבוא לחתונה שלך, הזמנתי אותה. אוקיי. היא תבוא, ואחר כך היא תקבל פרס ישראל. כי אמרה מירם פרץ, אנחנו צריכים לשמוח. התנערי מהפך קומי, אנחנו עושים ככה לאבק, לובשים את השמלה, הולכים להתאפר, ועדיאל יהיה איתנו בנוכחות, הוא יהיה נוכח איתנו. פרשה ביטחונית חמורה של הברחת נשק מעזה לישראל נחשפה היום. החומרה שלה נובעת בעיקר מהזהות של מי שמעורב בה. רומן פרנק, אזרח צרפת, המשמש נהג בקונסוליה הצרפתית בירושלים, הוא בן 24. בחודש שעבר הוא נעצר והבוקר הוגש נגדו כתב אישום. הוא מואשם שניצל את חסינות הרכב הדיפלומטי שהיה ברשותו והבריח נשק מרצועת עזה דרך מחסום ארז לסוחרים ברמאללה. בסך הכל פרנק הבריח 70 אקדחים ושני רובים במשך חודשיים. תמורתם הוא קיבל כ-20 אלף שקלים מסוחר הנשק העזתי. בתמורה לתשלום כספי, הנאשם הבריח במספר הזדמנויות כלי נשק רבים, והוא עשה זאת תוך שהוא ניצל את המעמד הקונסולרי שבתפקידו ובאמצעות הרכב הקונסולרי שבו הוא נהג, וכך בעצם נמנע מבידוק הביטחוני במעברי גבול. במשרד החוץ הגיבו בחומרה על המעשה, אבל הקפידו לציין שמיד כשהוא נודע הם זכו לשיתוף פעולה של השלטונות בצרפת, שמבקשים גם הם למצות את הדין עם פרנק.
היחסים עם צרפת לא השתנו, מדובר ביחסים מצוינים ומאוד מאוד קרובים. הצרפתים שיתפו איתנו פעולה בנושא הזה, ואני חושב שהם גילו הבנה מלאה לכך שמדובר בתפוח רקוב, מדובר באדם שמעולם לא היה צריך להיות בתפקיד שלו, שביצע פשע חמור ביותר עבור בצע כסף. מה שכן, כתב האישום נגד פרנק וסוחרי הנשק ברמאללה שואשמו גם הם היום, לא מראה על קשר לארגוני הטרור בעזה או בשטחי הגדה. הם ישירות מרומא קיבל את המזבטות, היו נפגשים בכיכר השעון ברמאללה, ושם היה מקבל ומעביר אותם לאחר. החייל אלאור עזריה ישוחרר מהכלא הצבאי בתום שני שלישים מתקופת מאסרו. כך החליטה היום ועדת השחרורים הצבאית. משפחת עזריה הגישה בקשה לקצר את העונש שלו בחצי, אבל הפרקליטות הצבאית התנגדה כיוון שאין כאן נסיבות מיוחדות שמצדיקות את הקיצור, כמו סיבות בריאותיות למשל. ועדת השחרורים קיבלה את עמדת הפרקליטות. אלאור עזריה, שהורשע בהריגת מחבל פצוע, צפוי להשתחרר בעשרה במאי, בעוד קצת פחות מחודשיים, אחרי שישלים שנת מאסר. השרה מירי רגב, שתמכה במאבק השחרור של עזריה, בירכה את המשפחה על קיצור העונש, אבל היא גם הוסיפה שנכון יהיה אם אלאור ישוחרר מהכלא לפני חג הפסח, חג החירות. הנה דברים שאמר עורך דינו יורם שפטל לקרן אוזן בתוכנית ערב ערב. מי הרגע שאפילו הפרקליטות הצבאית הודיעה שאלאור ראוי להשתחרר בניקוי שליש, הרי בדיוק מאותה סיבה הוא ראוי בניקוי חצי. עניין אחר לגמרי. חברת אובר הודיעה היום כי היא משהה את תוכנית הרכבים האוטונומיים שלה, לאחר שאישה נהרגה מפגיעה של רכב אוטונומי בדיוק שכזה. גדולה לחברה ישראלית שמעוררת כל כך הרבה עניין ובונה מעמד כזה חזק. אורבוטק תמשיך להישאר כחברה סטנדלון, תחת שם המותג אורבוטק, ושההדקווטר של החברה יישאר בישראל ביבנה. כן, אז זה כמובן היה המנכ״ל של חברת אורבוטק, שלום עמיחי שטיין, לילה טוב. אנחנו נחזור רגע לאובר, בוא תעשה לנו סדר, היום אנחנו שומעים על תאונת, אמנם זה לא הפעם הראשונה ש... אדם נהרג בתאונה שכזאת, אבל זה פעם ראשונה שהולך רגל. הולכת רגל במקרה הזה. כן. אז אנחנו מדברים על תאונה שהרה באריזונה, בטוסון אריזונה הלילה. אישה הולכת רגל שצעדה עם האופניים שלה, ניסתה לחצות בנקודה שהיא לא מעבר חצייה, ואז התאונה הראה. איפשהו זה עניין של זמן עד שזה יקרה, כי אתה יודע, זה עדיין בניסויים שם כל הסיפור הזה, לא בדיוק יודעים איך זה הולך לעבור. נכון, אז חברת אובר בעצם היא עורכת ניסויים בארבע ערים בארצות הברית, ועיר אחת בקנדה בעצם, כדי לנסות לראות איך הרכב האוטונומי, איך הרכב לא נהג בעצם משתלב בתנועה, והיא דווקא רשמה הצלחה לא רעה בתחום, היא דיברו על זה שאפילו אולי שנה הבאה יש סיכוי שנראה באמת רכב ללא נהג באמת לבד. כלומר, עד עכשיו גם כלי רכב אוטונומי שנסע ישב נהג. במקרה הזה, אגב, אנחנו לא יודעים בתאונה אם היה שם נהג או לא היה נהג. והתאונה הזאת לכאורה מחזירה את הכל קצת צעד אחורה, כי הייתה תאונה, כמו שהזכרת, לפני כמה שנים, רכב של טסלה, בשיתוף פעולה עם מובילאי, שהייתה תאונת דרכים, והנהג נהרג פה, הולכת רגל. זה, בוא נגיד ככה, יחסי ציבור מאוד גרועים לחברת אובר, שכבר עכשיו יש לה יחסי ציבור לא מוצלחים בלשון המעטה, אבל אני רוצה להשמיע לך את הטענה של החברות האלה. כלומר, הן אומרות, את מסתכלת על התאונה הזאת, או התאונה הקודמת שבה נהרג אדם, יש כל כך הרבה תאונות כל יום, בוא נשמע את שר התחבורה האמריקני לשעבר מציג את הטענה הזאת, לא משום מהחברה אלא בכיר בממשל האמריקני. It's not a surprise that at some point there would be a crash of any technology that's on the road. But I would challenge one to look at the number of crashes that occurred on the same day that were the result of human behavior. I think the question here isn't comparing the automated car against perfection. I think it's a relative comparison. טוב, זה ככה נימוק, אני חושבת, קצת בעייתי מבחינה סטטיסטית, כי בכל זאת זה עדיין במבחן, ומן הסתם רוצים להגיע לתוצאות הכי טובות, אבל מה, הערכות הם הצפי שב-2024 אנחנו נראה יותר ויותר... 2023-2024 נתחיל לראות כלי רכב אוטונומיים ללא נהג על הכביש. בוא נגיד ככה, קודם כל אני אגיד שהתחזית היא של התקופת מעבר הזאת, שמדברים עליה בין כלי רכב עם נהגים לבין כלי רכב ללא נהג, היא אמורה להיות התקופה הנוראית ביותר, כי השילוב של השניים, מחשבים נוהגים ובני אדם שנוהגים, זה שילוב רע מאוד, מדברים שיהיו באמת כמויות מאוד גדולות של נפגעים. אבל בואו נדבר רגע על הקשיים שבדרך, כלומר, אנחנו יכולים לדבר על הטכנולוגיה עצמה, היא בעצם קיימת, אבל יש שאלות הרבה יותר גדולות שעדיין לא פתרו אותן, כמו לדוגמה שאלת המוסר. האם לדוגמה, אם הרכב האוטונומי רואה אישה בת 100 או ילדה בת 10,
והוא צריך לפגוע באחת משתיהן. במי הוא יפגע? או שקורה קבוצה עשרה אנשים ובן אדם אחד, במי הוא צריך לפגוע? זה משהו שעדיין מנסים לנסח, כלומר את המוסר שיוכנס אל תוך כלי הרכב האוטונומי בעת הנסיעה. שאלה נוספת היא שאלת הביטוח. כלומר, מי אחראי? הבעל הרכב, אבל לכאורה זה רכב אוטונומי שגוגל או, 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 או אובר פיתחו. אז יש לדוגמה אגב ניסיון חקיקה, לפי מה שקראתי בדיוק עכשיו, דווקא של החברות לזרוק מהם את האחריות, בעצם שהם לא יוכלו להאשים אותם בתאונות שהתרחשו בעקבות כלי הרכב אוטונומי. אגב, איך אובר מגיבה על האירוע הספציפי הזה שהתרחש? הודעה מאוד לקונית שהם משתתפים בצערה של המשפחה של המשפחתה של ההרוגה, והם יחקרו עם הרשויות, אבל הם לדעתי בפאניקה גדולה מאוד. ובצדק. כי זה, כן, זה לא יחסי ציבור מוצלחים מיוחד. הם ישו אגב, כמו שאמרת אגב, את כל הניסויים, את כל הפעילות בתחום כלי הרכב האוטונומיים, צריך לראות כמה שזה יחזיר אחורה. הערכה היא שזה לא באמת יחזיר אחורה כנראה, כי נכון, יקפיאו משהו, אולי אובר תקפיא, אבל זה לא אומר שגוגל מקפיאה, או טסלה מקפיאה, או חברות אחרות מקפיאות. כלומר, תמיד תהיה את החברה הזאת שממשיכה הלאה, באמת בניסיון להביא את אותם כלי רכב לא נהג על הכביש, שסוף סוף נוכל לישון בנהיגה ולסמס גם בנהיגה. יש בעיות בדרך. איזה הבטחות, כן. עד שנגיע לשם ייקח קצת זמן. הזכרת את טסלה, אילון מאסק, יש כל מיני שמועות על כך שהוא בארץ, רק תספר לנו האם זה נכון או לא. הוא אוהב מאוד לצוץ. אף פעם לא היה אגב ביקור רשמי של אילון מאסק בישראל. לפני כמה שנים הוא היה במוביל היה פה. עכשיו הוא העלה לאינסטגרם שלו, אנחנו רואים סרטון שלו באיזה בר ירושלמי, סרטון שהוא עלה היום. התקשרתי לאותו בר ירושלמי, הם טענו שזה לא צולם היום. מעבר לזה הם סירבו להגיב, כלומר יכול להיות שזה היה באמת בימים האחרונים עשה איזה ביקור חשאי בישראל. אנחנו לא כל כך יודעים מה יש לו לחפש פה, כי כידוע טסלה כבר לא עובדת עם מובילאי, אז כנראה ביקור עסקי במובילאי הוא לא טרח לעשות. יכול להיות שהוא ניסה לגייס מוחות או כוחות חדשים לכל מיני פרויקטים שאפתניים ומוזרים שיש לו בראש לתכנן, אבל אף אחד לא יכול להכיש או לאשר את הדבר הביקור. אוקיי, עמיחי שטיין, תודה רבה. היה טוב. כפי שראיתם מקודם, היו גם חדשות טובות היום. ההייטק הישראלי ממשיך לייצר לנו אקזיטים. חברת אורבוטק מיבנה נמכרה לחברה האמריקנית KLA טנקור בסכום דמיוני של 3.4 מיליארד דולר. כן. אורבוטק מפתחת טכנולוגיות לייצור רכיבים בעבור מוצרי אלקטרוניקה מתקדמים ובהם טלפונים חכמים, סמארטפונים. החברה הוקמה לפני כ-40 שנה, היא מעסיקה כ-2,500 עובדים והיא נחשבת לאחת מהמובילות בעולם בתחומה. מה יצא לנו מזה, אתם שואלים? כלומר, מה יצא למדינה מזה? המס על העסקה יהיה פחות מחצי מיליארד שקלים, אבל עמית תומר, כתבת התחום הכלכלי, אומרת שעד שהכסף הזה ייכנס לקופת האוצר, ייקח עוד זמן. רק 56% מהעסקה, משהו כמו חצי, הם כסף מזומן, היתר, מניות, כלומר, רק שהם מומשו לכסף, המדינה תראה מזה משהו. יש לנו סבלנות. מניית פייסבוק צנחה היום ביותר מ-6% לפי שעה, בעקבות הפרסומים בסוף השבוע שחברת ניתוח המידע קיימבריץ' אנליטיקה ניצלה את הגישה שקיבלה לחשבונות של כ-50 מיליון משתמשים בפייסבוק בבריטניה ובארצות הברית כדי לנתח את הדעות הפוליטיות שלהם. לא רק זה, היא מכרה את המידע הזה למטה הבחירות של טראמפ, שככל הנראה ידע לעשות בו שימוש מנצח. דובר ראש ממשלת בריטניה אמר שהפרסומים מדאיגים מאוד, גם בארצות הברית הפוליטיקאים דורשים תשובות. When they start messing with our democracy and a foreign country is trying to influence and get data from someone, that's a problem. כן. ספק אם מה שיש למנכ״ל ומייסד פייסבוק מרק צוקרברג לומר להגנתו מספק את המשתמשים הזוהמים שמבקשים לדעת למה המידע האישי שלהם הפך לסחורה פוליטית, ממש כך. Times these companies grow so fast and get so much good press, they get up high on themselves that they start to think that perhaps they're above sort of the rules that apply to everybody else. עמיחי שטיין, כתב הטכנולוגיה כאן, מספר שמי שכבר שילם מחיר על הפרשה הוא מי שחשף אותה. כריסטופר ויילי, בכיר לשעבר בקיימבריג' אנליטיקה, חשבון הפייסבוק שלו כבר נחסם. לא רק זה, גם החשבונות האחרים שלו ברשתות החברתיות שבבעלות צוקרברג, כמו וואטסאפ ואינסטגרם, גם הם נחסמו. איך אפשר בלי הזווית הישראלית? הערב מפרסם ערוץ 4 הבריטי תחקיר עם צילומים עם מצלמה נסתרת של בכירים בחברת המידע קיימבריג' אנליטיקה, שבו הם אומרים כי הם משתמשים בשירותים שלהם של חברות ישראליות ואנשי מודיעין ישראלים לשעבר בפעילות החברה. British companies, do you see Israeli companies? Israeli, which one? Israeli? From Israel. From Israel. Right. Very effective in intelligence gathering.
כעת לנשיא טראמפ, שיוצא היום למלחמת חורמה במכת הסמים במדינתו, בפרט במשבר האופיואידים, שנמשך כבר כמה שנים שם. So we can have all the blue ribbon committees we want, but if we don't get tough on the drug dealers, we're wasting our time. Just remember that, we're wasting our time. And that toughness includes the death penalty. שלום איתמר מאירי. שלום רינת. טוב, הוא מתכנן עונש קשה במיוחד, כי בכל זאת מדובר במכת מדינה. כמה? 100 אנשים ביום מתים כתוצאה מהסמים? 116 אנשים בארצות הברית מתים מדי יום כתוצאה ממנת יתר של אופיואידים. נזכיר, קבוצה של חומרים שגורמים לדיכוי הולכת כאב במוח. משככי כאבים. משככי כאבים חזקים מאוד, עם פוטנציאל מסוכן מאוד למנת יתר, הרואין בין היתר, מורפין, פנטניל, אוקסיקודון, חלקן תרופות, חלקן סמים, חלקן טבעיים, חלקן סינתטיים, אבל זה גורם המוות מספר אחד של אמריקנים מתחת לגיל 50. יותר מכלי נשק, יותר מתאונות דרכים, וזו מכת מדינה של ממש. העניין הזה באוקטובר, בשנה שעברה, טראמפ מכריז על משבר האופיואידי, מצב חירום בריאותי לאומי כדי לאפשר הזרמה של כספים, אבל כסף זה לא מספיק לטפל בבעיה הזאת. אגב, בשנתיים האחרונות יותר מ-60,000 בני אדם מתו ממנות יתר, הן של סמים, הן של תרופות במרשם. יש כאן בעיה, בואי תשמעי יצר בריאות אלכס עזר היום לפני הדברים של טראמפ, מה אומר בעניין. So he's got a 3-point plan. He's going to prevent addiction from these legal opioids. He's going to reduce the supply of illicit drugs coming into this country. And he's going to ensure that we've got great treatment for those who are struggling with addiction from opioid. חלק ממשככי הכאבים האלה באמת מגיעים מתוך מרשמים של רופאים. איך הוא מתכנן להוציא את התוכנית התלת ראשית הזאת שהוא דיבר עליה? אז ככה, אז כל החשוב לא נשמע, ואת זה הולך לתקוף את העניין של סוחרי הסמים והמפיצים שמגיעים בעיקר ממקסיקו. את ציינת פה את עניין תרופות. יש תרופות שנמכרות במרשם, וזה כל רופא יכול לרשום אופיואידים לכל פציינט שכואב לו משהו, בטח חולה סרטן ואנשים עם כאבים כרוניים. כן, ויש ביקורת כבר הרבה מאוד זמן שרופאים שם היד קלה על המרשם. בהחלט. אז גם כאן יש רצון של טראמפ לטפל בבעיה, מעבר לבעיה המובנת של מפיצי הסמים וההירואין. ויש עוד בעיה שטראמפ התייחס אליה, שקשורה לסין דווקא, שסין מפיצה הרבה מאוד תרופות מזויפות, תרופות מוברחות, שנמכרות בצורה לא חוקית בעקיפין, לא דרך מרשמים. אז יש כאן חתיכת סיפור, אבל הבעיה הקשה ביותר למעשה, אוקיי, הוא יצמצם את נפח הסמים, נפח התרופות, הבעיה היא לטפל בהתמכרות, בפוטנציאל ההתמכרותי של התרופות האלה, ופה הבעיה. זאת אומרת, רופא יכול לרשום מרשם לאוקסיקונטין לאדם כזה או אחר, אבל הבעיה איך אתה שומר על הגבול ולא עובר את הגבול לכיוון ההתמכרות, וזו בעיה קשה מאוד. אם כבר גבול, הוא איכשהו מצליח לקשור את זה לחומה, למקסיקו, איכשהו בצורה יצירתית כפי שטראמפ יודע לעשות. יצירתית, אולי אפילו גאונית, אז הוא אומר דבר כזה, פונה לקהל שלו בניו המפשר, שם הוא דיבר, אגב, מדינה שנפגעה קשה ביותר ממשבר האופיואידים, נזק כלכלי עצום, גם של כל ההליך המשפטי, גם של הכליאה של האסירים, אולי גם מכלל הרצון לגזור עליהם מוות. והוא אומר, חבר'ה, בואו, אנחנו נשים את החומה, וגם החומה תעזור לנו גם למנוע את בעיית הפצת הסמים. בואי תשמעי. The second part of our initiative is to reduce the supply of illicit drugs. 90% of the heroin in America comes from our southern border, where eventually the Democrats will agree with us and will build the wall to keep the damn drugs out. טוב, בוא נחזור רגע להצעה שלו לעונש מוות לאותם סוחרים. איך הם מקבלים את זה במערכת הפוליטית האמריקנית? יש איזושהי הסכמה? כבר יש תגובות כאלה ואחרות? כן, ג'ף סשנס, התובע הכללי, ממש לפני שעה קלה, כבר אומר שהוא מגבה את התוכנית, את היוזמה, את הרעיון של טראמפ. הוא אומר, אבל אנחנו ננסה ליישם עונש מוות במקרים מסוימים שיאפשרו לנו. זה לא פשוט, וזה למעשה כמעט בלתי אפשרי לבוא לחוקק עונש מוות ברמה הפדרלית. יש מדינות שמאפשרות לגזור עונש מוות על סוחרים שהלקוחות שלהם מתו כתוצאה
ממנת יתר, זה מאוד מסובך, הם תיקים משפטיים מאוד מאוד מסובכים ברמה הפדרלית, אני לא רואה את זה קורה כל כך מהר, אבל יש כאן רצון בהחלט מובן וברור של טראמפ והממשל להעביר הילוך בכל הקשור במלחמה, במשבר האופיואידים, זה משבר רציני שנמשך כן. הרבה מאוד זמן ופשוט מתקשים לטפל בו, כסף יכול לעזור, משאבים, העלאת מודעות כמובן, אבל הבעיה העיקרית ביותר לפתור את הבעיה, את המשבר הזה, היא הבעיה של ההתמכרות, וזה אתגר שמערכת הבריאות האמריקנית תצטרך לראות איך היא פותרת אותו. ואולי אפשר להציק את זה גם למדינות אחרות. תודה רבה, איתמר מאירי. תודה טוב. חזרה אלינו, לישראל. היום הוכרזו שני הזוכים האחרונים בפרס ישראל שיוענק ביום העצמאות, חבר הכנסת לשעבר יהודה הראל והפרופסור נאוה בן צבי. יהודה הראל הוא חתן פרס ישראל בתחום החקלאות וההתיישבות. שר החינוך נפתלי בנט, שהכריז על הזכייה, כינה את הראל אבי ההתיישבות הישראלית ברמת הגולן ואיש חזון שהפך את הגולן משדה בזלת וקרב לאזור שוקק חיים. יהודה הראל היה ממקימי מפלגת הדרך השלישית בראשות אביגדור קהלני. באמצע שנות ה-90, שאחד מעיקריה היה ההתנגדות לנסיגה מרמת הגולן. המטרות של הקבוצה דומות מאוד למטרות ההיסטוריות, הקלאסיות, שמפלגת העבודה שאיתה מהלכה לבחירות. ואחת המטרות של הקבוצה זה להבטיח שמפלגת העבודה תלך בדרך הזאת, שממנה הבחנו בסטיות גדולות בזמן האחרון. אז ברכות לו, וגם לפרופסור לכימיה נאוה בן צבי, שהיא קלת הפרס למפעל חיים בתחום החינוך. עליה אמר שר בנט כי פעלה לקדם מנהיגות נשים ולשלב מיעוטים וחרדים בלימודים אקדמיים. בן צבי הייתה ממייסדות האוניברסיטה הפתוחה ונשיאת מכללת הדסה. כיום היא עומדת בראש המרכז למצוינות בחינוך בירושלים. לירן חוג'יינוף שלנו, כתב החינוך, מסביר שמספר הפרסים הוגדל השנה מ-10 ל-15 בשל שנת ה-70 למדינה. אחד מהם פרס משותף לבני הזוג בורניצקי שזכו בפרס ישראל לתעשייה. מתוך כל הזוכים אגב, רק 3 נשים. דו לכם, מיד אחרינו התוכנית סוכן תרבות תשודר. הנה מה שמתכננים לכם שם. לילה טוב לך, קובי. היי, לילה טוב. הלילה בסוכן תרבות אנחנו עם החיים והמתים יחד. מצד המתים יהיו כאן חנוך לוין ואריק איינשטיין, הביטלס ופרינס. מצד החיים יהיו כאן שלומי אלדר עם הסרט מעורר המחלוקת ארץ זרה, והקומיקאי הצעיר הכי מוכשר בארץ, תום אהרון. העולם הזה והעולם הבא, הלילה בסוכן תרבות. מאוד נשמח שתהיו איתנו מיד אחריכם, שם, בחדשות. נהיה איתך, קובי, תודה. עכשיו אתם פיתחו יומנים מהיום למחר, מה צפוי לנו ביומה הקרובה. ב-8:30 בבוקר תיפתח בהיכל התרבות בדימונה, ועידת הנגב השמינית, השנה בסימן ההצדעה לעיירות הפיתוח. יהיו שם חברי כנסת, ראשי רשויות, בכירי המשק, ולרגל הוועידה, ישיבתה השבועית של הממשלה תתכנס חגיגית בעיריית דימונה. ככל הנראה, גם ראש הממשלה, שהיה חולה בימים האחרונים, יגיע לשם. ב-9:00 התכנסו בבנייני האומה בירושלים שרי משפטים מאירופה לכינוס שיעסוק בהסתה ברשת. המערכת היא שרת המשפטים איילת שקד, במסגרת הפורום הגלובלי למלחמה באנטישמיות. ב-20:00, מדע על הבר, בסימן יום האישה, 8 חוקרות מהטכניון יערכו הרצאות מדעיות בנושאים שונים, ב-8 ברים בחיפה. הם ידברו על מטוסים גמישים, בינה מלאכותית, תקשורת בין חיידקים ועוד כל מיני דברים מעניינים כאלה ואחרים. אגב, מחר, אם אתם לא ידעתם, הוא יום האושר הבינלאומי, אושר באלף. כן. כך נקבע בעצרת האום, בהחלטה פה-אחד של כל המדינות החברות, שנת 2012. ביום הזה נערכים אירועים וטקסים חגיגיים שנועדו לעלות למודעות את החשיבות של האושר בחיינו כזכות אנוש. אז תזכרו, מחר יותר מתמיד הקפידו להיות מאושרים. מה יהיה מזג האוויר? הנה תראו. התחזית משודרת בחסות. מגוון של מוצרים, מגוון של מותגים קונים אז ככה, מחר תורגש ירידה שלו ממש בטמפרטורות, אבל עדיין חם מהרגיל. ברביעי תחול התחממות, ובחמישי תורגש התחממות כבר ניכרת. בשישי יהיה שרב. התחזית משודרת בחסות. מגוון של מוצרים, מגוון של מותגים קונים בעולם. לפני שנסיים, הנה השאלה אליכם. כמה אתם הייתם משלמים על קורות חיים, אבל לא שלכם? 175,000 דולר, זה הסכום שבו נמכרה פיסת הנייר הזאת במחירה פומבית באינטרנט. זה בעצם, אם אתם שואלים, טופס פנייה למשרה שהגיש סטיב ג'ובס, מייסד אפל, בשנת 1973. אז הוא היה בן 18, בדיוק הוא החליט לפרוש מלימודיו בקולג'.
האמת שלא ברור לאן הוא ניסה להתקבל בשלב הזה של חייו, אבל מה שמעניין זה להציץ לחייו של היזם בתחילת הדרך. שימו לב. הוא כתב שיש בבעלותו רישיון נהיגה, אבל בשורה נגישות לתחבורה הוא הבהיר אפשרי, אבל לא מעשי. הכישורים של ג'ובס בן ה-18, שימוש במחשב ובמחשבון, תזכרו זאת בכל זאת שנות ה-70. הוא גם טען שיש לו יכולות מיוחדות בתחומי ההנדסה והאלקטרוניקה, אין מספר טלפון כדי לחזור אליו. אחרי 3 שנים, ב-1976, הוא הקים את חברת אפל, שלימים הביאה לעולמנו את האייפון. הרוכש האמין של הטופס, הוא בחר להישאר אנונימי. בארצות הברית מספרים שההערכה הראשונית הייתה שליש מהמחיר הסופי, $175,000. זהו, אנחנו סיימנו, רומי נוימרק תהיה כאן מחר ב-10:30. כל התוכניות שלנו זמינות גם באתר כאן, באפליקציה, ביוטיוב, גם בטלגרם, פשוט תחפשו כאן חדשות. עכשיו כאמור, סוכן תרבות, שיהיה לכם לילה טוב, להתראות.